מדהימה, אני אוהבת אותך, ואני מקווה שאת תהיה שמחה ושתחיי עוד מלא זמן ושתאהבי ושכולם יאהבו אותך. אני מקווה שהחיים שלך יהיו מלאים באושר, בשמחה ובאהבה. אני וגל מאוד מאוד מעריכות את המאמץ שלך להשקיע בנו ולאהוב אותנו. אני מקווה שאת תישארי אימא כזאת מושלמת וטובה לכל הימים שלך איתנו. ואני מקווה שתאהבי אותנו, אנחנו אוהבות אותך, שכל החיים יהיו רק איתך. אני באמת מאוד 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 אוהבת אותך, ואני מקווה שגם גל. ואני מקווה שיהיו חיים מאושרים, ושתהיה משפחה טובה לכולנו, ולא רק לנו, לכל המשפחה שלנו, ואני מקווה רק לאושר ולשמחה. ביי.